המוזיקה זה עניין שהוא ממלא אותך ככה מבחינה רוחנית ונפשית שלא חסר בית ומשפחה וילד וזוגיות? זה לא היה לי חסר עד גיל 40. אני יכולה להודות שזה גם הפחיד אותי מאוד. היה לי מין דיל כזה עם אלוהים, של ככה לפחות המצאתי. אני קול, זה מה שאני. אני באתי לעולם להשתמש בקול שלי, לרפא, לעשות מה שצריך. אני קול זה כמו, אני אור קצת. לא, אתה אמרת שאני קול, אני קול. וזה נובע יותר מפחד, אוקיי? אם אני אקנה. בדיעבד, את אומרת. פחד מהחיים. כן. חג שמח. חג שמח. חורף טוב. זה כל כך נפלא כשאת כאן. תודה. אבל כשאת כאן בחנוכה, עם האור שלך והניסים שלך, אני מרגיש שזה הזמן שלנו בדיוק. וגם האדמה היפה הזו השתנתה עבורך והתלבשה בכסות הירוקה והיפה הזו. הארץ נראית טוב. נראית טוב הארץ הזו. כן. כן, מפה היא רק נראית טוב. חשבתי שלמפגש שלנו היום, אני אספר לך על בעל השפת אמת. השפת אמת הוא הרבי השלישי מגור, רבי יהודה לייב אלתר, כי אנחנו עוסקים בחנוכה ובמנורה ובפח השמן, והוא אמר שבבית המקדש היו שני סוגי אש. הייתה את האש המבארת, השורפת, המקלה, זו האש הגברית. אבל הייתה גם את האש המאירה והמחממת, זו שהייתה בוערת במנורה, שהייתה מאירה את הדביר, וזו הייתה האש הנשית, האש של הבית, של המטבח, האש שלי. כשם שהיו שני סוגי אש בבית המקדש, הוא אומר, כך גם נפש האדם. יש בה את היסוד המבאר, זה שצריך לזרוק או לשרוף את החטאים, את יודעת, האש הפראית, ויש את האש שהיא צריכה להיות מאוד מאוד מדויקת. זה בבחינת מי האיש החפץ חיים, סור מרע, שרוף את החטאים שלך ועשה טוב, האר את הטוב. לגמרי. ולכן ביקשתי ממך לשיר היום את אל תאחר. כי זה סיפור אדיר את הנס של חיי. על נס, על להראות את הטוב, ובכלל על היכולת להאמין בניסים או לראות ניסים. להאמין. צריך להאמין בהם. אפילו בלי צריך. כי הם שם. כן. מבחינתך זה שם. כן, זה שם, ואי אפשר להתעלם מזה שם. רואים, זה מגיע, וזה הכל. אני לא יכולה לא להאמין בניסים. את יודעת שאני חושב שזה הנס, שאת יכולה להאמין בניסים. כל חיי הם נס. אני חושבת שאני נס. בעצם, אני גם חושב שאת נס. לא, זאת אומרת, אם אתה מסתכל על החיים ואיך הם מתגלגלים, אז קרו הרבה ניסים, שהם הובילו אותי לאן ש... הם קראו לך, מאוד מודה על זה. הם קראו לך ומי שאת. כן, וקראו להמון אנשים, גם עוד. זה נס, אתה רואה? זה נס. זה נס שלך. זה לגמרי נס. טוב, יאללה, בואי, אני אכין לך אוכל. נלך לאכול. ואת תשאירי לי. חיים לחיים. חג שמח. חג שמח. קרולינה! מה? זה כיף. להיות שיכור על הבוקר. זה בוקר פה, כי יש לנו אור, אבל זה ערב איפשהו. נכון. אני הולך לבשל איתך. זהו, זה מרגש. כן, זה מרגש כי את גדלת באוכל. תכף תספרי לי על זה. גדלתי בסיר. גדלת בסיר, נכון? כן. גדול. סיר, לא, הוא היה גדול. בהתחלה הוא היה קטן. אחר כך היה צריך להגדיל אותו, אבל בהתחלה הוא היה סיר קטן. את יודעת, זה חנוכה, אבל אנחנו לא הולכים להכין סופגניות ולביבות. מזל, אה? מזל. אבל אנחנו הולכים להכין קרוב ללביבה. הקרוב ללביבה שלנו זה הרושטי. רושטי, הלביבה השוויצרית, שבניגוד ללביבות שלנו, שהן נימוכות ורקות, כי יש בהן ביצה וקצת קמח, הרושטי עשוי מתפוחי אדמה בלבד. אלא מאי, שמכיוון שאת גם סלוניקאית, וגם טורקיה, וגם עיראקית, פטור בלא כלום, אי אפשר לצאת. אז אנחנו את הרושטי שלנו הולכים להכין עם סרדינים, ועם זיתים,
ועם וואו. פלפל ירוק חריף, ועם וואו. העלים של השומר, ועם שום ובצל. בקיצור, מדהים. אנחנו הופכים אותו לאיג'ה. אז זהו, אז את תעזרי לי. הנה, יש לך פה פומפייה. אוקיי? יש כאן טפחי אדמה, כמו הכי שאומרים טעימים, אצלנו. כן. הכי טעימים, חדשים, אורגניים, באמת. עם הקליפה? בדיוק. טוב, אז אני אעשה את הפומפייה. אז את, כן, בסדר. את מגררת לך, ואני בינתיים אקלוף לנו בצל, אבל את יודעת, אני ביקשתי ממך היום שיר שאני מאוד אוהב, כן, שנקרא אל תאחר, נכון. שאני תמיד מרגיש שכתבת אותו אליי. ואז שאלתי אותך באמת, על מה הוא נכתב? על מה הוא נכתב? זה השיר הכי ניסי שיש, כי בעצם הייתי בת 40 והרבה, נגיד כמעט אחת, בלי ילד, ואז בעצם אני נכנסת לאיזה מצב נפשי מסוים, אין, אני לא יכולה להפסיק, של מה יהיה, למה נרדמתי עד עכשיו, אין לי ילד, אין לי בן זוג, המוזיקה היא מאוד סוחפת, היא מאוד סוחפת. כאילו, המוזיקה ממלאת אותך... גם הייתי כבר גרושה. הספקת כבר. הספקתי, כן. ואז אני יושבת בבית. אבל רגע, המוזיקה זה עניין שהוא ממלא אותך ככה מבחינה רוחנית ונפשית שלא חסר בית ומשפחה וילד וזוגיות? זה לא היה לי חסר עד גיל 40. אני יכולה להודות שזה גם הפחיד אותי מאוד. היה לי מין דיל כזה עם אלוהים, של ככה לפחות המצאתי, אני קול. זה מה שאני, להשתמש בקול שלי, לרפא, לעשות מה שצריך, וזה נובע יותר מפחד, אוקיי? אם אני אהיה כנה. בדיעבד את אומרת את זה. פחד מהחיים. כן. וזה קשור לילדות שלי ולהרבה זה. ואז אני יושבת בבית, ומגיע אורי בראונר קינרוט, שהוא חבר יקר. אמרתי לו, די, אני לא מזמנת אהבה. אני לא כמהה לזה. זה צריך לקרות. זה לא עכשיו לדבר על כמיהה, לדבר על... אני אכתוב שיר על הבחור שאני כל כך רוצה לפגוש, אלא מה קורה? הלכת לעבודה, תחזור הביתה, מכינה לך סיר אוכל. אני לא רוצה לעסוק בציפייה, אני לא רוצה לעסוק לחכות שתבוא הגאולה, שיבוא המשיח, שיבוא הנס. אני רוצה להרגיש שהנס כבר פה. כן, זה איזושהי הבנה רוחנית שקורית לי רק לרגע, כי רוב הזמן אני לא שם. יותר מתלוננת ומרירה ברגעים האלה הייתי, אבל היה רגע של נס, כי בעצם אני אומרת לאורי, הוא אמר, מה עושים היום? אז אמרתי לו, אני רוצה לכתוב שיר על בחור שכבר קיים. אני רוצה להריח אותו כבר. זה ריח שאני כבר מכירה. זה פנים שכבר ידעתי. זה הלך שהוא מוכר לי מפעם, והוא רק יצא שנייה לעבודה, והוא יחזור ברכבת. אז אני אומרת, אהובי, אל תאחר מדי אליי. ואני שרה לו על זיכרונות שאנחנו רואים, על תמונות שאנחנו... שזה לא אל תאחר כי עוד לא הגעת, אלא כי יצאת רגע. ברור, יצאת שנייה לעבודה. יצאת שנייה, כזה, תחזור. הלך לעבודה, ככה דמיינתי את זה. ובתקופה הזאת רופאים אמרו לי שאני כבר לא ילד, ושאני צריכה לעבור טיפולים. ואז השיר יוצא בחודש מרץ, ומצליח, ובחודש אפריל הוא מגיע. הוא מגיע מחיפה, ואחרי הדייט הראשון שלנו אנחנו לא נפרדים עד עכשיו, ו4 חודשים אחרי אני נכנסת להיריון טבעי, נולד מאור, וקורא לי נס גדול. וקוראים לו מאור. כן, כן, בטח, ברור. איזה כיף שאת באה, מקור האור. לחנוכה, את באה כבר עם הנס, אני לא צריך לעשות כלום. זאת אומרת שאני לומדת מזה שזימון הוא לא בהכרח אני רוצה שיהיה לי, אלא יותר אני אשמח להרגיש. אז מה שאת אומרת, זה לא יכול לזמן. לזמן זה להגיד, אני רוצה שמשהו יקרה. אתה יכול להגיד, המשהו הזה קורה. ואז יכול להיות שהוא קורה. אגב, הסיפור של, נאמר, מנורת הקנים בבית המקדש, וכל הסיפור של פח השמן, כן. שאנחנו כביכול חוגגים את העניין שפח קטן של שמן הספיק ל8 ימים, אף על פי שהוא היה בקושי מספיק ליום אחד. אבל זה בכלל לא הנס. מה, כן. בשביל אלוהים קשה לקחת פח שמן קטן שיספיק ל8 ימים? זה לא נס. זה קל. הנס היה שהכהנים מצאו פח שמן קטן, שידעו שיספיק ליום אחד, אבל הם אמרו, הוא יספיק. והדליקו. וזה הנס. לדעת שזה יקרה. כן, אז זה אמונה. כן. כן. זה את בדיוק. אגב, זה לא קורה לי עוד הרבה מאז. זאת אומרת, הוא ממשיכה לעשות את אותו טריק. וזה לא מצליח תמיד. לא, לא.
אני סיימתי פה, אם אתה רוצה, אני אסחט אותם טוב טוב. סבתא לימדה אותי להביא סחיטה אז כאן יש עניין עם הסחיטה, בוא נדבר על זה. אז אני לא אתערב. לא, תתערבי לגמרי. אם אני לא סוחטת את תפוחי האדמה בכלל, אני מקבל תפוחי אדמה שמצליחים להתבשל היטב, מכיוון שיש להם נוזלים. ואם אני סוחט אותה מאוד, אני מקבל את זה מאוד פריך. אלא מה? כיוון שאנחנו הולכים לעשות מין לביבה די שמנמנה, הרושטי הזה, אם אני אסחט יותר מדי, בפנים לא יעשה מספיק, ולכן אני סוחט מין חצי דרך. אז אני סוחט את זה ככה. עכשיו תראי מה אנחנו עושים, אני צריך עזרה. גי? כן. את קראת לזה גי, שזה גי. או סמנה? או סמנה. זה בעצם חמאה מזוקקת. נהדרת לטובת לבב. בערך איזה כף 2 כזו. עוד טיפה. כן, כף 2 כזו. זה היה פה 4-5 דקות. די, אל תזה, זהו, מספיק. ומעט מלח. אז יש כאן את הפלפל הירוק החריף שפרסתי, ואת הבצל שפרסתי, זיתים. וזה. סרדינים ממרוקו. הכי טעים. משוגעת על סרדינים. אני יודע, את גדלת בתוך סרדין. חבית סרדינים, לא? כן. נולדת מסרדין. לאמא שלי יש סיפור שהיא מפחדת מסבא והיא מתחבאה בחבית הדגים. וואו. מה? ספרי את זה רגע. סבא שלי, אחרי שהוא כבר ברח אני לא יודעת איפה, הוא עבר, יש סיפורים שהוא היה גם בסיביר, אז הוא היה קשוח. רגע, סבא טורקו. כדי שיבינו שהמשמעות שלו, קניאס. שמספרים שהוא היה בסיביר, שם המשפחה שלו קניאס, הוא מסלוניקי, כן. הוא טורקי, נכון. ויש סיפורים שהוא היה בסיביר. כן. סיפור, אוקיי. היה מאוד מאוד קשוח. אבא של אמא. אבא של אמא. כן. שלום. שהיה מקפל בורקסים ומוכר אותם עם עגלה בשוק לוינסקי. כן, עם פעמון. עם פעמון. יש לי את הפעמון. אמא שלי הייתה ילדה יפהפייה. זאת אומרת, יפה בקטע שכל המעברה רוצה לחטוף אותה. וכדי לשמור עליה, זה היה לא כל מיני חוקים, והיא פחדה ממנו, אבל היא בעצם כבר הכירה את אבא שלי באיזה גיל 13, והיא התאהבה בו. התחבאה בתוך חבית הדגים פעם, שהוא לא יראה שהיא נמצאת אצל העיראקים. זאת אומרת, זה בורקס עם איג'ה. נכון, וקובה. אני טובה בלהכין קובה בזכות זה. תעשי ככה? אבל אין מי שיוכל... בבקשה. יש לי את האצבע הזאת, כן, כן. קראתי על זה איפשהו. זה מדהים. יש לך אצבע של קובה. ממש. חלום חיי. אבל יש לך אצבע... יש לי אצבע של קובה, יש אבל לך יופי של מוורשה אצבע. כזאת, את יודעת. יותר אצבע של אתה קרפלה. עושה בכוח. אצבע של קרפלה, כן, אני צריך לעשות ככה. יש לי פה מחבת. את המחבת אני ארפד, כמו שאמרנו, כף 2 של... זה לא באמת כף 2, בסדר? של החמאה המזוקקת הזו. תראי כמה זה יפה. אני לא פוחד שהיא תישרף. זה בצבע זהב. הזהב, הריח שלא עובר במצלמות האלה. לא יכולה יותר, בוא נעשה כבר לביבה אחת. אני עושה, אבל תראי, אני לוקח... זה מעולד בתחיית סיפוקים. זה לא סתם, את מביאה את הנס. הנה, אני רוצה עכשיו, וזה קורה. אני לוקח כזה מין סרדין, ואני מסדר לי אחד פה. כבר נראה טעים. זה טירוף. ועכשיו אני לוקח עוד סרדין כזה, ואני מניח אותו פה. אני לוקח את הבצלים, את גלדי הבצל העגולים, ומסדר אותם ככה, והפלפל הירוק החריף ביניהם. את כבר מבינה איזו לביבה זו? איזה קסם. פריטטה ענקית. רושטי. והדבר האחרון שאני מוסיף לכאן, אלה זיתי קלמטה. אז הנה, אני מסדר גם אותן. עכשיו, אני לוקח את התפוח אדמה הזה, ואני רוצה שהוא יישאר לי מאוד אוורירי כזה. אז אני פשוט מניח אותו ולא לוחץ. תסתכלי, ככה. מניח אותו סביב סביב, שהוא לא יהיה דחוס. הנה, אז זה בערך הלביבה שרצינו לעשות. עכשיו, זה סיפור של בערך, נאמר, 12 דקות עכשיו על הצד הזה. 14. 14, קלטת ישר. בזמן שהרושטי הזה נמצא במחבת, אנחנו הולכים להכין לו איזה משהו לטבול. נכון, אנחנו צריכים להכניס אותו במשהו. אז אני לוקח גביע של שמנת חמוצה. אל השמנת הזאת, אני קודם כל אוסיף מלא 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 שום קצוץ. עכשיו אני אקצוץ את הגבעולים האלה של השומר. ואני אוסיף גם כמה גבעולים. כוסברה. כדי שלא יהיה יבש, אני אוסיף טיפה חמאה, בסדר? רק שלא יהיה יבש לנו. קצת פלפל ירוק חריף, שאני פשוט אקצוץ אותו קצת יותר. אז זה יהיה המטבל שלנו. תראי כמה נפלא זה נראה. נכון? ואני אקח אשכולית, שהיא הפרי האהוב עליי, אשכולית מהעץ פה בחוץ, ואת הקליפה המרירה אני הולך לגרד פנימה.
אז לא חייבים. איזה כיף, לא זה הייתי נראה לי, חושבת על זה. זה מה שאת תיארת בשיר שלך ובסיפור שלך, זה זיכרון לשעתיד לבוא. כן. כשאתה זוכר משהו שעוד יקרה, אנחנו בראשית החורף, הגשם יורד, ראשוני פירות ההדר מבשילים על העצים, ואני פשוט מזמן אותו אליי. אבל זה לא מספיק, כי אני גם אוהב לזכור את הקיץ. אז אני לוקח את העגבנייה המופלאה הזאת, ואני אסחוט את הגרעינים שלה. אני לוקח את העגבנייה וסוחט את השחלות לתוכה. כמו קלה בבגוד. כמו קלה. בשיא פריחתה. מוכנה? לא, אבל אני אז אני מתכונן. אראה לך. אז אני לוקח צלחת, שהיא פחות או יותר בגודל תראי, יצא לי בול. ואני פשוט הופך. אוקיי. איזה יופי. תסתכלי על זה. וואי, לא, זה תסתכלי על זה. קסם. תסתכלי על זה. זה כן, זה יצירת מופת. ועכשיו אני מחליק את זה פשוט חזרה, בכיף של זה. איזה יפה. זה עכשיו עוד ממש 5-6 דקות, שזה אורך של שיר בערך. אז אני אשיר לכם את שיר הנס שלי. את הנס שלי, אבל את יכולה גם לשיר שיר. תודה. נהדרת שאת. בואי, מפה. נלך? אוקיי. מפה. אהובי תאחר מדי אליי, כמה טוב לחשוב שבקרוב אין שום את חום גופך. אני יודעת שאתה כבר בדרכך אליי. אהובי, אל תאחר מדי אליי. אהובי, אל תאחר אליי. מבטך שלב כמו תמונה ישנה, שקט ואומר אין סוף אהבה. הלוואי ותביא מהשקט איתך, תרומם את רוחי כשאבוא לקראתך. אהובי, אל תאחר מדי אליי. אהובי, אל תאחר אליי. אהובי, אל תאחר מדי אליי. אהובי, אל תאחר אליי. נה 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 בשעה של אור אחרון, עם רדת יום, ייפול עלינו מטר זיכרונות מתוקים, כמו קרני חמה שנופלות על מי הים בזוהר משם. אהובי, אל תאחר מדי אליי. אהובי, אל תאחר אליי. אהובי, אל תאחר מדי אליי. אהובי, אל תאחר אליי. נה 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 נה. Na
מתרגשת. ככה זה ניסים, אתה מתרגש כשהם קוראים. אני פעם בכיתי בגלל מנה של סבתא שלי, מרוב שהתרגשתי. אני בוכה מאוכל כל יום. כן? כן. איזה כיף לשמוע את זה, חשבתי שאני משוגעת. כי את יודעת למה? כי אני תמיד שומע מוזיקה עם האוכל. אז זה עובד. ופשוט לשים לי שמנת? כן, שימי לך כזה. גם אני. לא אתחיל לפניך. נו, סתם. תעשי כזה. לחיים. לחיים, חבר יקר. תודה רבה. לחג שמח, ואיזה אושר שאת פה. יואו. איזה כיף. לעוף לירח ולא לנחות. וואו. וזה גם יש לזה אלמנט מבטל. שמנת וחמאה ביחד. וואי, זה משוגע, די. די, נו. זה טעים טירוף. איזה כיף.